תראו לך. תקשיבו, אני מנצח. ויש לי 2 מדליות. ויש לי את המיליקים. הנה, תראה לזה 2 מדליות. הנה, תראו את הלוט שלו, איזה מטורף. כל זה רק תירשמו לערוץ כאן. אם אהבתם את הסרטון, לא, תשארו. נכון, אם אהבתם את הסרטון, נמשיך את הסרטון, רק תגיעו לנו כאן, תגיעו ל50 מנויים, ואנחנו נראה לכם עוד סרטון של שידור ישיר בלייב. בואו נראה אותו עכשיו משחק. ולעצמו קורא מקום שני. קוראים אותי? לא. יש לי one על one. 1 על 1, חבר'ה, 1 על 1. לא, אבל אחורה. הנה, אתם רואים? 1 על... טוב, שזה יסרץ, תמצא כבר. כל המעריצים מחכים. מה אתם אומרים, חבר'ה? אני אנצח אם כן תעשו מנוי. כדי שנעשה לכם עוד סרטונים. בואו נראה אותו עכשיו משחק. רואים לך קצת את הראש. רואים לך קצת את הפנים. קצת, אולי רק 2. נו. נגיד לכם שהסרטון ייגמר, שנראה את האיש האחרון, אנחנו נצלם, הסרטון נמשך, שנסיים אז אני אגיד לכם ביי, ואז תגידו אם אהבתם תרשמו לי בתגובות. וגם תנתנו לנו עוקב. חבר'ה, ג'י, לא. יאללה, תהרוג כל מי שמעודד את לירוי להורשים, לעשות לי כאן בתגובות. יאללה, ביי, שאנחנו נראה לכם שנמצא את האיש האחרון.